תשתף פעולה, ממי? בוא נתחיל מזה שאיך שאתה מראה לי איך נראה הסניף. סבבה, בוא רק תפסיק לבכות. בוא נתחיל. אני חוקר תביא נערך את התמונות של כל האלו שלא נמצאים פה בסניף. בבקשה. זאתי אורין, עם הדחת ניצנים מכל מה, לא יודע, יש לה משהו בראש גם עשה קש, ולא יודע, היא לא נמצאת פה הרבה בסניף, לא יודע מה יש לה. זאתי מוריה, היא מדריכת שבט מעלות, היא נשמה, זהב, לא יודע, אבל היא כל הזמן יש לה דברים, היא לא באה, אני לא זה. זה מתן, כל הזמן, לא יודע, יש לו בר מצווה לאחותו, לבר מצווה לא, אני לא יודע, הוא עבר את הבר מצווה. כל הזמן יש לו תירוצים, אני אוכל אפה, אני אוכל זה. זאתי חלפון, מדריכה שבט ניצנים. כל הזמן היא אומרת, הזרוע שלי מת, האוגר מת, אז התאבד לה, נגמר לה הדלק באופניים, אני לא יודע מה יש לה. בסדר, צחק. עכשיו ביחד לסיפור הזה, סע. מה זה? חניך מת, קורה פה כל הזמן, רגילים. לא יודע מה קרה לו. רואה, אז פה זה הכניסה, הסניף, טיפחה, כניסה, לבנה! פנן של כניסה כזה, ברוגע. לבנה גם. אל תשכח שאתה בחקירה, אחי, כן? בוא נתקדם, בוא. בוא. אתה רואה, פה בצד שמאל, פעם היה עוד קומה, תסתכל פה, אתה רואה? אבל המחוז האלה סגרו לנו אותה. זה מחוז. מחוז האלה, המאפנים האלה מלמטה, נו. אתה רואה? פה עזרת נשים, פה בדרך כלל מתעלמים, אבל עכשיו חניכים עושים את השטויות שלהם. הנה ינון והרקדניות שלו. איפה ספיר? לא יודע. תעמוד במקום אחד, בוא. תעמוד במקום אחד, אל תזוז לי. איפה ספיר? לא יודע. מה זה לא יודע? לא יודע. אתה מנסה להתקשר אליה, לדבר איתה? טלפון חדש, שני מספרים. טוב, תודה רבה. בוא נתקדם. אם תסתכל שמה טוב, החוקר, תראה את רבית ואביה, אבל אני אגלה לך סוד, הם במסגרת פרויקט אמץ מדריך, אמץ מדריך. אין לנו ברירה, אז אנחנו מקבלים זה אותם אלה מה שסיפרת לי במשרד, בחקירה. כן, מה אני אגיד לך? תגיד להם שלום, הם לא מבינות כל כך, אבל בסדר, לא נורא, הם בסדר, הם איתנו. שלום, מה שלומכם? אמץ מדריך אמרת? אמץ מדריך אני אומר לך, אמץ מדריך. מה שלומכם? רגע, יש לי עוד משהו אחרון להראות לך. אז אתה נחקרת החדשה. אין בעיה. דיברתי איתך הבוקר, לא? דיברתי איתך. אמרתי לך שאני מבקש יפה, שתתוודי, שזה... בסוף את נחקרת פה, כי לא הסכמת. הבנתי. אני לא מתכוון לבקש יפה. יודעת מה? 10 שניות יש לך.
אני מבקש יפה. תתוודי. 5 שניות נשאר לך. תסתכלי עליי! נגמר. תסתכלי עליי! תתוודי! תתביישי לה! מה זה נראה לך פה? אל תעשי לי ככה עם הראש! תתוודי עכשיו! את חצופה! תתוודי! תהילה פרופ, מדריכה בצוות של ספיר. בבקשה. מאיפה אתם מכירים? מונרית בסניף. קומונרית בסניף. קומונרית, עובדים ביחד? משתדלים לעבוד יחד, אתה יודע. בהבדל? מכירה? סתם חברים. סתם חברים? את הבוסית שלהם, כולם פה עובדים בשבילך. חטיפה, ספיר. אומר לך משהו? אביה ומתן, אביה ומתן, מסביב לבניין, סבבה? הלו, עיניים. נו. לא אומר לי כלום. לא לך כלום,